עומר דרור הופך לסלקטור הקורונה, בנזיני מגיע לג'ונגל ונועה קירל מציגה כישרון חדש. פספסתם את הסטורי זה חמים של הסלפס? מזל שיש אותנו. The story, התחלנו. הכוכבים אירוע השבוע שהם הכי שומרים על הנחיות, וטוב שכך. אמנואל לוי לא שוכחת מסכה, אך עם המזל שלה, המסכה נשארה בטעות עם ריח של חטיף, לא נעים. שיש לה מסכה שלי שמצאתי באוטו, ריח של טפו צ'יפס, כנראה שאכלתי טפו צ'יפס, כן, צריכה לקנות מסכות חדשות. אדיר מזרחי ממש חם ברחוב עם המסכה שלו, והוא חשב על פתרון די יצירתי. זה קריטי. זה בלתי אפשרי, אני כבר אמרתי לא פעם ולא פעמיים. צריך לשים מזגנים ברחובות, לא אכפת לי שמישהו יחשוב על זה עם מוח ושיקרה לי את הרחוב, למה אני מזיע בכל רמה חבריי. והמסכה הזאת, איב. עומר דרור הזמין את נווה צור אליו הביתה, אלא שהוא לא שכח לאלתר לו בדיקת חום בכניסה. רק שמישהו יתקן אותו שמודדים מרחוק. כרגע. שנייה. סבבה. לא מצמידים את זה, אחי. אפשר גם על היד, מה זה משנה? לא, אחי, אתה מעביר לי, אחי, אתה מחליש לי את הבטריה. את הסטוריז הבאים אנחנו לא ממש יודעים איך לתאר, כי הם פשוט גרמו לנו לחשוב מה ראינו עכשיו. בנזיני מפגין יכולות של קוף. האמת, בא לי בננה עכשיו. כימור אזולאי מציגה את פיצת הבובסוק שלה, ויש מקום לשיפור. קירלי לוי באה לתעד הכביש, אלא שאז הוא החליט לקפוץ. מלחיץ. חברים, מצאנו את האויב של ספיידרמן. זה, אמא! באלוהים הוא קפץ. ואור יעקב בתמונה מהעבר שהייתה מעדיפה לשכוח. הכל טוב ונאי ויפה, נראית כמו ילדה מתוקה וחמודה. ואז, בום, מתגלה הפוני המזעזע שאם שהייתה גוזרת לי, התעמד בקל סלוטאפ וגוזרת לי מספריים. אמא, למה עשית לי את זה? מוכנים לקצת פאן? אחרי שחזר מהג'ונגל של הסטורי הקודם, זיני ניגנת על האית שלו על הכלי הבא. דניאלה נהנית מבוקר של כיף עם ווינר שלה ושל קווין. ונועה קירל מציגה כישרון חדש באפייה ומציגה את הפיצה לב שלה. טכנית, אנחנו מוכנים לקנות ממך הכל, אבל לא הגזמתי מהבצל? ובפינת הטיק טוק המצטיין שלנו השבוע, שירלי לוי התגעגעה לדקל וקנין והחליטה לעשות לו מחווה. יום קשור בסוף עונה, התגעגעתי כבר שנה. אז אלו הסטוריז החמים של השבוע שהיו שווים קצת יותר מ-24 שעות. נתראה בשבוע הבא עם סיפורים חדשים באתר ובאפליקציית פרוגי, ובשישי בצהריים גם בערוץ זום. ביי יוש!